שאלו שאלה, האם ילד שהוא בהתנהגות, בלימודים, במציאות הכללית שלו, הוא טוב יותר משאר האחים שלו? האם לגלות את זה כגון כשנותנים לו יותר מתנה, מתנה יותר גדולה, או מביאים כלפיו הערכה יותר משאר הילדים? למעשה, חז"ל לימדו אותנו, לא יבדיל אדם בניו, בן מבניו. פירוש הדבר, זה מאוד מאוד יכול לפגוע בשאר הילדים, אם הם רואים שההורים מעריכים, מכבדים ואוהבים אחד מהילדים יותר משאר הילדים. חז"ל מלמדים אותנו שאחת הסיבות שעוררו את הקנאה של האחים של יוסף כלפי יוסף, זה היה בגלל שיעקב אבינו כיבד אותו יותר והיה אצלו כותונות פסים, והם הרגישו שיש לו הערכה מיוחדת כלפי יוסף, וזה היה אחת הסיבות שעוררו את הקנאה של האחים כלפי יוסף. לכן חז"ל מלמדים אותנו, מאוד מאוד חשוב, לא לגלות הערכה, כבוד ואהבה לאחד מהילדים יותר מאשר שאר הילדים. אפשר, כשנמצאים איתו לבד, כמובן לתת לו את כל הערכה והעידוד והחיזוק על זה שהוא יותר טוב. חשוב ששאר הילדים לא ירגישו את זה. וגם נזכור שלפעמים יש ילדים שמצד התיקון שלהם, שורש הנשמה שלהם, אי אפשר לדעת, הם מתמודדים עם דברים יותר קשים. ולכן יכול להיות שההישגים שלהם או ההתנהגות שלהם פחות מצליחה, פחות נראית לטובה מבן אחר. זה לא אומר שהילד הזה בעצם עושה פחות, יכול להיות שהוא עושה אותו דבר, רק הוא מתמודד עם קשיים יותר גדולים. לכן חשוב מאוד לא להבדיל בין מהבנים. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.